איתה מרבין, החריין מורשע, 8 עבירות פליליות, כולל תמיכה בארגון טרור, יושב עכשיו בחפ"ק של המשטרה ונותן הוראות לשוטרים איך להרביץ לאזרחים נורמטיביים, שומרי חוק, שיצאו להילחם על הדמוקרטיה שלהם. זה עד כמה המצב במדינה שלנו הפוך כרגע. ממשלת ימין ימין, מלא מלא, שהבטיחה עוצמה יהודית נגד טרוריסטים, מפעילה את העוצמה היהודית נגד ישראלים, נגד יהודים. זה עד כמה המצב במדינה שלנו הפוך כרגע. ובהכל, השם בנימין נתניהו, שמפחד להיכנס לכלא, כי הוא אפס. ואפס, מה לעשות? כמה שלא תהפוך אותו, כמה שלא יהיה הפוך, נשאר אפס.